בא, שלום חברים, מה קורה? אוקיי, אני קניתי את הוויבקס שלי, 5,000, כי זה הוויבקס, מי שמנצח בגלה מנצח במעבד החיים. היום ב8 בערב, לא ב7, ב8, סליחה. אוקיי. אני מחכה שיהיה תסקין של הטייסת בחנות. רגע, דרור, אביב, אתה רשום לערוץ שלי? הוא לא. אז כדי להיות בהגרלה אתה צריך להיות רשום ולהיות בחברים שלי. אם אני עושה רגע, מה זה הגרלה הזאת? על גיפט ב800. מה אני רוצה ב-900? מה הערוץ? איך קוראים לערוץ? יובל, תשלח לו בוואטסאפ. יאללה, בוא נקנה את הבטל פאס. אוקיי, אני שולח לך. את הבטל פאס. אביב, אני שולח. בטל פאס. אביב. הבטל פאס קנוי. עוד 3, 2, 1. איזה, מה זה? קיבלתי לאן ג'ורדן, יו, לאן ג'ורדן, אמא שלי. לירן, שים רדי. רגע. שנייה, אני. יהיה בשקט, יובל, מה שיש. פאק, אחי, למה אני קשרים לי? קשרים ללירן באמצע. יובל, מתי אתה שולח? אז תתקשר אל אסף, תגיד לו לא להתקשר, אנחנו בסרטון, תגיד לו בדיוק. אין לי כוח. גם לי אין כוח. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? יובל, תשלח לי את הערוץ הזה. אני שולח, אני מחפש. מלא כמה דברים. יאללה. יובל, אתה מכיר את אסף? אני... את מי? את אסף. את הערוץ של יובל. אסף הדני. די, אלון. איתי זה לא מצחיק, די. אתה לא מצחיק. גם אתה לא מצחיק. יואו, אימא'לה, איזה מצנח באמא שלי. רפרוי. יואו. אוקיי. בא לי לשים נעלי ג'ורדן, שמתי נעלי ג'ורדן. קחתי. אוקיי. אסף בפורטנייט? אסף איננו בפורטנייט. אינני רוצה להביא לאסף גיפט. יאללה, שימו רדי. אתה לא ברדי, עכשיו אתה ברדי. טוב, אז חברים, בואו נרשם לערוץ, לשים את השם שלכם בפורטנייט, וזהו, אתם בהגרלה. יובל, אתה לא שולח לי את השם הערוץ שלו. אני לא מוצא. זה מסובך אבל. מה מסובך? השם. איזה שם? של הערוץ של לירן. כן. שתכתוב לירן זד. ההגרלה לירן, עשית את העבודה של גיאוגרפיה? נו. איך קוראים במות של סקוויד גיים? אייסמן, משחק ראשון שלי. נו, איך קוראים לירן? מה? אין לי ג'ורדן, מה זה? מה זה חרד? לירן עוד לא יצא משימות. יש לי אבל את הג'ורדן, השגתי אותו עליהם. אבל גם לא אני. יצא משימות. איזה פייק. שקט. יובל. תגיד, במקרה קוראים לך יובל כרמי? רגע. יובל, נו, למה אתה... קקתי את משהו. משחק עם מקללת. נו יובל, מה שם הערוץ שלו? אחלה. אני לא אתם שומעים מוצא את דרור? כולו אביב, הפעם האלף. למה קוראים לו דרור? כי זה השם של אבא שלו. אביב המגניב. לירן, עשית את העבודה בגיאוגרפיה? תיתן לשולש ברמודה. בוא לפה, דחוף. אחרי לפה. לפה. יובל,
אני לא. חייב להשתתף להגיד שאתה בהגרלה. רוצה. אז הצעתי אותך ממצב, אלון. אוקיי, שלחתי לך. אל תקרא לי אלון. יאללה, די, קוראים לה ספושי. קוראים לי סקווישי. ספושי. סקווישי. די, תקשיבו. בסיקן. מי זה? בסיקן זה גוי גוי. גוי חבר גוי. של יובל. אני גוי גוי? לא, למה גוי גוי? יצא. תדיפה אותי. לא יודע. למה דרור לא היה? אביב לא מדבר. אני נוחת עם אייסמן. קבוע. למה אתה קורא לו אייסמן? אז לירן, אני לא יכול להירשם. השם האמיתי שלו זה לירן. אין מה לעשות, אם אתה לא נרשם, יורנות בהגרלה. קוראים לו אייספייס. למה עדיין לא יצא סקין? לא יודע, זה... רגע, איך קוראים לך בערוץ יוטיוב? לירן זד. באנגלית אבל, אביב. אמא, באיזה כיתה אתה? תכתבי לי רק זד. לירן זד. אני ואת אביב באנגלית. איזה? לירן זד לירן זד. איזה תמונת יוטיוב? של בקינג נייט. של מה? בלק נייט. מספרים. אני צריכה לעשות לו נונסקופ, יש רק סנייפר. כן, לא, לירן. רגע, איך לא היה לי קוראים לך? נשק, לא היה לי נשק. לא, תשימו את אייסמן. גם לי הייתי יש... יכול לפרק אותו. יש רק סנייפר. והוא גרוש. יאללה, אני איך בא קוראים לך? לסחוב אתכם. לירן. וואי, קוראים לך? טיפה נתקעתי עם הרכב. לירן. להציל אותך יובל? כן. אני בא. אימא'לה, יש עליהם טריו! אימא'לה! בוא'נה, אני ירדתי 69 למישהו, אחרי זה כל הטריו שלו קופץ עליי. בוא'נה, יש פה עוד יהודיש. ריפט! יש פה ריפט! אימא'לה. נו, תרימו אותי. סבלנות. איזה תמונה יש לו? הוא לא יודע מה זה. אז סקין. יובל, מה זה? יובל, נראה לי אני ארים לך את הקארד. כן, קארד. ספידי? כן. הבלק נייט ריירד? כן, לי פעם. אני מתכתב עם 50. הנה, יש לי כבר. יש עליי 50. איזה חבר. לא, אני מתכתב עם אני אסף. עכשיו גם צריך להציל אותך. גם אין לי, יש רק סנייפר, אחי, הם בוטים. טוב, אני הולך כל... אני הולך להציל. אירן, מה, להציל את יובל? אוקיי. איזה סנייפ לפנים. Alright, but you have this. טוב, אני... I know. באמת, זה קפץ לי. Alright, last one. Do you have? אוף, על האמת שהייתי יודע מה ערוץ יוטיוב של לירן. אני מציל אותך. מה? איזה אבן חרא. יסר. אביב, תציל אותו אם אתה שומע. די, כמה יש עליי? ערבי. אני מחכה שתרימו אותי. לא, שיט. סליחה, לירן. אביב בן בראש. יהודה. זה אני. אביב בן יהודה. לא. אביב בן לא יפה, יהודה. קוראים לו אביב חג'אג'. חג'אג'. אביב חג'אי. אביב חג'אג', לא יודע. לבריאות. לבריאות. למה שיש צופים בי? כשאתה מפורסם. רגע, איזה בית ספר אתה לירן? אני, מאיפה אתם? אתם מראשון לציון. הוא ברחובות.
אז איך אתם יש באותו לי גם כיתה? חברים, אתה מכיר את איתמר? ילד שקוראים לו יוסף. רגע, דתתי? מה להציע? כן? מי שם שירים שלהם מנהל? דתי. אין במקום הזה לוט, אני בורח. במקום המטורף. לירן, שאלה קטנה, אתה דתי? רגע, חכו, אסף כותב את זה. אנשים. אני מסמן לבד. וואלה, אלון, אסף לא רוצה, כאילו... רגע, זה בסדר שכולם משחקו שלט? כן. אז סבבה. בוא נראה, יש פה סקינתי רצח. תשחק עם שלט. ירדתי לו. לא, כאילו גם אני. מי זה? תקיק אותו. למה אתה די. רוצה שישחק? זה חבר שלי, תקיק אותו. לא, שישחק מי איתו. כל אלה? אנחנו כבר סקואד, אי אפשר. יובל, מי זה אושר? לא, אח של נראה זה אשר. אושר. טוב, אח של מעכשיו אשר. משחקים במקלדת באיבנט, סבבה? מתי שיבן? איזה איבנט יש היום? לא איבנט, נו, הגרלה, רק לא במקלדת, בשלט מעכשיו, סבבה? אני לא יכול להיות בהגרלה, לא נרשמתי, אני לא מוצא את הערוץ הנה, אני שלך. סוחב אתכם, אני 8 קילים. סבבה, אז אני אתן לך להיות בהגרלה, מה כבר איתך? יאללה, יא מלך. אני סוחב. אני אומר לך שגם לי לקח שעה לחפש את הערוץ. כן, הוא לא כזה מוכר, אתה צריך כזה... יוצא איפה הגעת לערוץ של לירן זד? מכיר אותו. לי הוא אמר פעם. תודה לירן. לא, אז אני עדיין בהגרלה, יאללה, יא מלך. לירן, שאלה קטנה, אתה דתי? אני מה? דתי. מה אם אני אגיד לך שכן? אוקיי. לא. מי הוא עשה. אוקיי, אם כן, מיקיה. אז יש לי חברים דתיים מיקאי. ברחובות, אז זה לא מיקיה? אחד שהוא בן זה לא 9 נוקיה? בכיתה ד' קוראים לו נוקיה. יוסף, ואחד שהוא קוראים לו איתמר והוא בכיתה ז'. ט'. לא, בכיתה ט'. האמת שאני לא דתי, אבל סתם רציתי לדעת מה עם פה. כן, אם כן היית אולי מכיר את חברים שלי מרחובות הדתיים. בד"ץ. יש פה ריף. יש פה מסוק ואתה מדבר איתי על ריף? מה באמת? אני בא. יואו. שיט, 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 תבואו להציל אותי, חבריי. וואלה, אתה גנבת לנו הוא את גנב לי את המטוס. המסוק. הוא גנב לנו את המסוק. יובל, אולי בוא נעשה בהגרלה גם את איך קוראים לו מנגו. מי? לא, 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 מנגו לא קשור, די. די ממנגו. אז ירשמו אליו יותר, זה מנגו לא זה מרקו? הציבור. די. די, לוקחים מרקו. את המדליון. הורגים אותו. איזה עכשיו. משעמם אתה. איזה מדליה? לא איזה לוק מדליה, גרוע. התבלבלתי. את ה... אתה מדליה. קראת המשחק! שיט! איי איי איי. טעות שם הורס לי. מפעילים. די, לא עליי! הנשק שלי, יובל. יש. אז שלי הבוט. יש! הבוט שלי! הבוט שלי! הנשק שלי. דו דו דה. הבוט דקה שלי! דקה דה. אפשר את הכרטיס? אני לא, גם כי ככה אחרת פותח את זה לכולנו. צ'אג צ'אג לי, אם עושים איזה צ'אג צ'אג אז לי. לא, איפה לא, אתם? לא. איפה אתם? איפה הולך אתם? איפה לפתוח. אתם? וואי, מה יש? שיט, הבוט הולך שלי, לפתוח. הבוט שלך לבוא איתי. חכו לי! יאללה, ואל תתחזר, יובל. רגע, חכו. לא מתחזר. חכו. אני קוראת את הכספת. יאללה, בואו. אבל חכו רגע. חבריי לקבוצה. דגדגדה. טוב, בא לי צ'אג צ'אג. בואו, אני צריך קצת נו, מעגל. בא לי.
וואו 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 וואו. חברים, באמא שלי. לא יפה. חתיכת חזיר. היי, לקחתי בוא רק נתן לך איזה כל נשק אחד. אני לא לקחתי נשק, תחטף אפס. אתה רוצה שאני אעשה עם המידע הזה, אה? יש אני לא יכול. כפי שאני אוהב. תודה על לא יכול הריפוי. להיות בהגרלה. יובל, לירן, אני לא יכול להיות למה בהגרלה. אביב יצא? אז אתה לא בגרלה, מעניין. הוא למה בחוג, הוא אביב בחוג, יצא? הוא הולך לחוג. אי אפשר, יאללה ביי. יאללה ביי, אביב. ביי אביב. אתה תקרא, יש מצב שתזכה גם אם לא תבוא. יא גבריר. דגדנה. סתם. איפה הבוט שלי? זה סנופ דוג. אני צולף בראש רק. אני אשחק עם קונטרולר אבל. איך בא לי משחק תמיד גם קיבורד. לשולם מהם. שונא את תעשו. המילים שלנו. הוא שבור. איך שבור. יואו, היי, פייס יואו. רויו. פיף רועי. הלו, מי זה? זה זה... צופים שלי יובל. שהולכים להיות בהגרלה. זה צופים, יובל. סליחה. היה גם מתקדם לשחק עם אביב. לכו מהר, לבוא. לירן, קנית את הבטל פאס? תראה, אני כבר קניתי את הוויבקס, אני התקשרתי לך, רציתי שתמליצי איזה גיפט לתת לאסיף, אבל כן, אני לא יודע. אני רוצה לבוא לעשות איתי את הגליץ' איזה גליץ'. של האוטו. אתה יודע לעשות? כן. מיסטר? בוא נעשה, כל אחד ייקח לו. סליחה. גם מפקירים, אני הייתי פה על זה. אתם לא עשיתם קיל אחד. מה? אני לא עשיתי קילים. איך עשיתם קילים? עשיתי 10 קילים. תקשיב לירן, נראה לי תביא לאסוף את הסקול טרופר. לא, אני מביא לה ב-500, מה אתה רציני? את הסקוטו זה אני קונה תוכנית כבר שהיא- לעצמי. אני חושב שעושים שהייתי רוצה? לא יודע אם הוא רוצה. מי יורה עליי? או את הרשות של הסנופ. שיט! עשה את הגליץ'. בוא להציל אותך? אני וואנש! תבוא להציל אותך? מה הולך פה? הבוט איתי באוטו. מזל טוב. אוי בואי. פשיט בטעות. אני יכול לקנות את הסקין האחר של M&M ב-600. אני... יס. גרוע. אני רוצה את הסקין הוא של ניסה לצלוף בי אז גרוע. אחד בנוק יש פה? יש פה עוד איש. פאק, שיט. יש לו יובל, לך הרבה סקינים. נראה לי. מדקית אין לי שום ריפוי. למה אף אחד לא בא להציל תיה? יש... יובל, יש לך הרבה סקינים. 50. תנו בריקוד בפגז. אתם לא באים להציל אותי? יש פה, אחי, אני גם נגד פה איזה כמה אנשים. שיט. לירן, גם אופיר לא יכול לשחק, אז נראה לי אני אנצח. לא, לא ב8 בסופה. אני יודע. מה? הוא כן יכול להיות בהגדולה. בואו לעזור. בוטי, בואי. אופיר כן יכול להיות בהגרלה, יוס. אופיר כן יכול להיות בהגרלה. הוא מנסה לתפוס אותי. כוחות עולים. אין לי שוטגן. אבל אופיר אמר... יש פה אוטו. היי, לא עשיתי! כנס! לירן. ביי. רגע, אבל לא, אופיר כן יכול אבל להיות, לא?
הוא רשם לך אחרי שנראה לי יצאת מהוואטסאפ, הוא רשם אני גם צריך להרכיב את המחשב, אז אולי אני יכול. איזה מחשב? אני לא יודע. הוא קנה מחשב חדש. אימא'לה! או שייתן יותר זה. אתה חייב להרוג, מה אתה יכול לעשות? רגע, לירן, אחרי זה בראש. איי. טוב, יאללה בוא נצא ללובי ונביא לאסף גיפט. על מה? לא על כלום, הוא חבר טוב. נכון, שים לב. איי חברים, איי. שיר. קוזמתי מהגולים שלי, מהלוגדים שלי, בפעמים שלי, מהלוגדים שלי, את השיר לאסף את הריקוד. תפוזי. אסף אצלך? אני צריך לצאת. אבל אל תתחיל במשחק. סבבה. טוב יאללה ביי חברים, זה היה סרטון היום, היה לך סרטון, נתראה ב...